קורה גויאבות? מה קורה גויאבים? היום אנחנו בסרטון חדש של משהו שאתם מצא. איזה סרט יותר טוב. כן. דרך אגב, אנחנו פה עם תוכנה יחסית חדשה לפי מה שנראה לנו. כאילו, אני מצאתי פה איזושהי אפשרות. אני מקווה שהסרטון הזה יצא טוב, שישמעו אותנו כמו שצריך ושרואים כמו שצריך. נכון, אני מסכים. אוקיי, כמו שאתם רואים. זה בעצם בטר. אתם יודעים מה זה המשחקים האלה. מה אתה מעדיף איזה מים? תראה להם מה יש. תראה להם. מה? תראה לי את המסך. שהם יראו יותר. לא יותר קרוב. הנה, אתם רואים? אנחנו בעצם... כתוב פה, which movie is better? סטאר וורס, לא ראית סטאר וורס? לא. תמיד חתמתי. שרק. יותם. נראה לי את הדבר הזה מפלוץ. אם אתה זה... אם זה יותר מדי זה... חזק על שתור את זה. לא. אז לא יהיה קול בסרטון. אז אסור להגביר יותר מדי. למה רק שלושתנו מפלצות בעם? מה? אבל איך אני חרב? למה יש לנו חרב של מים? אני השגתי בקודם חרב אבל. צריך לשים אותה באינבנטור. גויאבות לפי מה שאתם רואים הם מלא זמן לא הסרטון. לא, אני העליתי מעיניי לא מזמן. כן, כי לא היה סרטון גן. אני העליתי שורטס כדי שתדעו שאנחנו לא נעלמנו. חס וחלילה. חס וחלילה! לא יצא סרטון שלא הכריחו את יוגב לעשות. ינא אם אתה צופה בזה... אין לי מה. הכל שקרים! שקרים? למה שקרים? הנה זה! נראה לי הכל בראש. כן, אינסייד דאון 2. חברים, מי רואה פה ספיד זה קווין מימינו? תכתבו בתגובות מה יותר טוב לדעתכם. רגע, תבדוק שהמיקרופון... פה אין בדיקות שגרתיות, דרך אגב. זה מצב שאנחנו ניפטר מהמושג הזה. אבל איך... יאללה, יש לי חרב! קודם כל איך עוצרים את הסרטון, אבל... אני פשוט יוצא מהמשחק. אבל אני עדיין עם אותה תוכנת עריכה. כן, לא לדאוג גויאבות, אנחנו עדיין עם המקורות ואני... אני ניצחתי. דפק, למה אני רוקד? מה קרן? היי! מה זה יהיה? אפשר ליצור פה? כן, אני עכשיו יוצא. באמת? דדפול! וואי, שמתי משהו קש. זה יקר, אוקיי, 250 דולר. יש פה ריח מוזר. נראה לי עידן הקרח. רגע, מה? ברור שעידן, איזה עידן הקרח זה? 2. נראה לי. לא, זה 1. לא הספקתי להצביע. זה כולה איש אחד. הוא בורח, אחי. קיבלתי? האמת שהפעם לא ממש ראיתי עידן הקרח. לא ראית עידן הקרח? אבל כן שמעתי שזה סרט טוב. ראיתי את כל עידן הקרח. באמת? כן, אחי, גם יצא 5. ראיתי פעם אחת בבריחה של הקיבוץ. גם יצא 6. באמת? כמה... מה זה? מני הממות לא מת כבר? לא, אחי, למה שהוא ימות? אחי, אחלה מני. אחלה מני. קצת נכחדו. מה זה הדבר הזה? וואי, שכחתי איך קוראים להם. משפחת על נראה לי? ספונג'בוב. ספונג'בוב. לא ראיתי, אבל... מה לא ראית את ספונג'בוב? לא ראיתי את הסרט. זה המסע האבוד, אני יכול להראות לך אחר כך. אם יש את זה פה. 6:30. סליחה, דיברתי לאחותי. רעשי רקע, לה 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 לה. יאללה ביבה. אני יפני ידוע. אני יפני ידוע. זה לא יפני. אז קטנה? כן, נראה לי, זה דומה. יאללה, איפה הריקוד? לא אמור להיות ריקוד? אין ריקוד! אין ריקוד, תקפצו לי! מה הקשר? מה זה? נמו. אני לא יודע אם יוגב יודע, אבל נכון יש את הדרמה הזאת עכשיו בין מיינקראפט לברולסטרס לפורטנייט? כן. אני בשרק, איך אומרים? אני בפיינד נמו. נמצאת נמו? לא משנה.
אז בקיצור... אוקיי, זה כולם נגדי. לפחות יש... רעשי רקע, לה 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 לה. טוב, לפחות... מה רציתי להגיד? שם זה מה רציתי להגיד? אל תשאלו, אני לרגע הסתכלתי על אחותי פשוט. היא חופרת. אם לא שמתי דדפול או ספונג'בוב? ספונג'בוב. אני מקווה שהסרטון הזה לא נמחק. למה? כי... אתה סתם בחרתי משהו. אין לי מושג. במה אתה טורנדו? כן. וואי, אני עשיתי הדבר הכי קשה בעולם. כי הוא לא כזה קשה, אבל די, תתני לי לצורך. מה זה המפה הזאת? אבל בקיצור מה שרציתי להגיד מקודם, שכל הדרמה יש, אבל דווקא לרובלוקס, אף אחד לא מדבר על הרובלוקס ביוטיוב. נכון, מה עם הרובלוקס? מה, שיזכרו מה היה ראשון. זה היה ראשון? זה היה לפני מיינקראפט. באמת? לא ביוטיוב, אבל בכללי. מקרן. עכשיו אפשר ליצור מה זה בבקשה. החיגוד הזה? מה זה, חשמל? וואו! יש לי את הדבר הכי קשה בעולם. זה לא תיגע. אוקיי, זה שלי עכשיו, יותם. מה זה? ויש גם מישהו שקוראים לו ישראל! איפה זה? אתה יודע שאני הרי אוהב דדפול. אני יודע. דדפול! תראה שדדפול. רגע, לא, אין לי כוח, שנייה, אני יוצא. רגע, זול! אני מקווה שאני לא היחיד. רגע, ניצחנו אחי, כולם פה אוהבים דדפול. יופי. על הדדפול. אי פעם אני יכול? איפה זה? וואי, שלי כל כך קשה. מה זה, פיר? וולי! בוא וולי! מה זה הדבר הזה? זה הרובוט, נו. מה זה רובוט? זה וולי. וול אי, אוקיי. אני לא מכיר את וולי, זה הדבר הכי חמור. וולי, מה קורה אח שלי? הוא אוסף זבל בעולם והאנשים עברו לחלל והוא מנקה את כל העולם תראו את הזבל, בקיצור. כן, ללא ספוילרים. אחי, זה אנחנו נגד ישראל. לא יכתוב לו היי. יאללה. שלי קשה, תראה זה קשה. דדפול וולברין נגד. כן, זה שלי. לא שלי, נגד. סוניק 3. זה החלק שהם מדברים שלום. וואי, אני לא יודע. אני בחרתי. אני גם. לא מרים. נראה לי שאני יודע במה אתה בחר, אבל כולכם יודעים במה אני בחרתי. גם כולכם יודעים במה אני בחרתי. יותר מעריץ של סוניק. הסרט הכי טוב שנותר בתבל. דברו טוב! אם אני מנצח איתכם. זה לא רואה. על הסוניק! מה? היה עוד מישהו? על הסוניק! אם מישהו לא ראה את סוניק, זה שלי, זה שלי. אם מישהו לא ראה את סוניק, 3, 2, 1. דדפול 1. אם מישהו... נגד? דדפול וולברין. מה הראשון? דדפול. אם לא ראיתם... מה אתה מעדיף? לא יודע. אני מעדיף דדפול וולברין. אם לא ראיתם סוניק 1, 2 ו3, תתביישו לכם. אני ראיתי את 2 רק בבית, האמת. אני רציתי להציע לך ללכת איתי, אבל אתה כבר ראית עם אלון או משהו. ראיתי עם שתי. כן, לא מפרסם שירות. לא אמרנו מפרסם שירות. אם אתה רואה את הסרטון הזה, תגיד לנו אם אתה רואה את הסרטון הזה. אז זה מקורות. בבקעת העולם. מה כאילו?
יעבוד שאלה חדשה. שרק 2. אם זה שרק אחד עכשיו. זה מצחיק? אימוג'י. לא ראיתי? באמת? לא. סרט מטורף. חבר'ה, אם אתם הולכים בבית של סרטים פה, אתם הולכים לראות את סוניק? לא סוניק, כן. מיינקראפט? לא, אני מדבר על זה לגויה. אני ברור. לא מניח. תקשיב, זה נראה... נראה את זה ביחד. איך אחד אחד? לא זוכר למי אני הולך כבר. יש מצב שאיתך, אני לא זוכר. נראה לי כמובן. יש לי רובה! מה רובה? יש לי רובה. אני לא חרא על זה. אני מאוד נשקע. אתה רואה את השאלה? סוניק נגד דדפול. מה? סוניק שלוש נגד דדפול. אז תבחר בסוניק. כזה הקהל. מה זה? תגידי מה זה. עוד פעם זה! הם כל הזמן דדפול כל זה. BS. עוד פעם זה. אותו דבר בדיוק. יאללה, פעם. פתולה של זה. הפעם אני לא מראים אותה. לא רואים מה בחרנו? אתה יודע מה בחר. ואני יודע מה אתה בחר. אוקיי, אנחנו... איזה שאלה אחת פעמים? טוב, הוא יעבוד, אנחנו עושים שאלה אחרונה, בוא נראה מה יהיה. והיא, אז אתה הבא, אנחנו רוצים שיהיה מעניין. אתה הבא בתור, אוקיי? ליינקין, גדלתי עליו. דרך אגב, מישהו נראה כמו את הסרט המפסה? אני לא, נראה טוב. נראה טוב זה רק בגלל השיר. באמת? אני הבטחה הגדולה? כן, מסתכל, אני נראה לך. יש לי חייב מיינקראפט. אני האמת שהגעתי לשם, אני חושבת שהשיר הזה זה מישהו בלי קשר לסרט. נכון. צ'יקה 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 צ'יקה. עכשיו אני חושבת שלא שמים את הסיפור שלי. אבו אצלך. בכוונה. בוא נראה מה זה, של מי זה, מי יצר את זה? אף אחד. דפולר משהו? דפולר, מה זה? מה זה? בקטור סמית'. לא, זה בקטור סמית'. לחזור לך? מה היגיון? טוב בוא.